כן, יאללה, מה עם חמדה? אני צריך לשים בונדרול עכשיו. תבש, עכשיו אפשר לשים בונדרול? לא. חכו, מה? אבל צהוב. לא, אני שפשף את זה, שפשוף, ואחר כך לשים בונדרול, לא? יש רק אחד שקובע, זה אתה. פה אף אחד לא קובע. זה רק אתה קובע פה. פה כולם רק חושבים שהם קובעים. אתה מבין? כן, אנחנו חושבים. רק חושבים. לא חושב, חושבים. פה יש רק אחד שקובע. אל תגנוב, אה? לא לגנוב. עד... אתם עושים מסייה. ועוד? לא. יש הרבה, ברוך השם, לא חסר. ניצר, ברוך השם, לא חסר. ועוד? אדום אחד. אני רוצה, אני כאילו לא התנוגע. אני יכול להגיד לך לא יצחק. לך אני יכול להגיד לא יצחק. אני לעצמי אומר לא, ולך לא אומר לא. אני לעצמי אומר לא. לך אני יכול להגיד לא. יסיס, הנה בבקשה. יסיס. לא, אתה נותן אחד, אתה לוקח חבילה. יצחק, בסיבה בולשוי. אתה לוקח חבילות. נגיע להתראות. ביי, תודה רבה, מוקר. בשורות טובות. אני רוצה לראות שאתה מתחיל לעבוד. לחץ? כן. זה מסאז' סיני בראש, עושים מסאז'. בן אדם בא עם הכלי ראש, אחרי כמה דקות מסאז' סיני, כאילו שהוא נולד מחדש. הנה הפרוצדורה, אני עושה. אני רוצה את הלמעלה, ועושים ככה. בן אדם בא עם הכאבים, הוא אומר, תביא לי אקמול. אמרתי, תעזוב את האקמול בצד, בוא אני אעשה לך קודם תספורת, אחרי תספורת אני אעשה לך מסאז' סיני. וגם הודי זה כמובן. והבן אדם הוא בכלל שוכח כלי ראש. כל הכלי ראש עובר באמת. נו איך? זה בסדר? היה צריך כדור? יוצאים אחרי זה כאילו אתה... ברקיע השביעי. זה הפרוצדורה. יש לי חומר מיוחד גם כן.
לוקח את החומר המיוחד הזה. יכולה לבוא מכמה מקומות. שם לו בראש. וממשיך עם המסאז'. כמובן סיני והודי. קוראים למסאז' הזה? קוראים לזה מסאז' ראש. Head massage. Head massage, yes, head massage. Yes, please. Yes, of course. נו, באמת, תגיד עכשיו, איך שנכנסת אמרת, תביא לי כדור, אני פוצץ לי הראש. נכון? אני באמת הרגשתי עצר כאב כזה, ולא כן. יצחק ידי אומן, וגם נדיה עושה, אשתו. מסאז' תעלו. תכף אני אשים לו אחרי זה אחד קומפרס שמרגיע אותו. ואחד. זה מים מזוקקים. מרתיחים אותו עם מים חמים. זה מים מזוקקים, משהו. בא מאדמה. חם תגיד לי, זה חם או לא כל כך? זה חם, כן. ועכשיו החום נעלם כמעט, שמים אותו ככה לבדם. איך? נולד בן אדם חדש. כן. לבריאות.